עכשיו יש דבר כזה, בן אדם לפעמים מנסה להבין משהו. מה הוא מנסה להבין? דוגמה, תני דוגמה, נגיד מנסה להבין למה רע לו כשהוא לבד. מנסה להבין. אז הוא מתחיל עכשיו, למה רע לי כשאני לבד? ואז הוא חושב, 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 ואז מה המוח שלו עושה? מתחיל לברוח עם המחשבות. פתאום המחשבה שלו בורחת לפה, פתאום הוא הגיע לשם. כי ההורים, נגיד הוא חושב עצמו, למה רע לי שאני לבד? כי כהורים שלי שהייתי ילד, השאירו אותי בגן. אז הוא מתחיל לחשוב, רגע, אבל בכלל מה קרה בגן? בכלל זה, ואז הוא עבר כבר לגן, ומהגן הוא עבר לשם, ורגע, ואיך זה בכלל השפיע לי על אחר כך זה, ואיך זה שם, הראש שלו עבר, ובכלל שאלה למה רע לו להיות לבד, עכשיו הוא כבר הגיע לסיפור אחר לגמרי. עכשיו, השאלה היא, זה מה לעשות אם אדם מנסה לחקור, והמוח שלו כל הזמן מתפזר. מה לעשות? אז מה התשובה שאני הולך לתת? התשובה היא שזה לא משנה. מה שמשנה זה דבר אחד. אתה צריך לוודא שמה שאתה חושב זה נכון. לא משנה על מה אתה חושב, תבדוק שזה נכון. אם הבן אדם מתחיל לחקור נושא והמוח שלו מתחיל לרוץ, תן לו לרוץ. לא אכפת לך, אל תנסה, לא צריך להחזיר אותו להתחלה. מה שחשוב זה שמה שחשבת שיהיה נכון. המוח אומר לך, אבל וואלה, מזכיר לך מה היה בגן, אין בעיה. אל תלחץ מזה שהמוח עבר עכשיו לנושא אחר. לא מעניין אותך. אתה תגיד, אין בעיה, בוא נחשוב על זה, אבל רגע, זה נכון. אז המוח פתאום אומר לך, קוקוריקו, רגע, זה נכון? כאילו, לא צריך להילחץ מזה שהמוח קפץ. זה לא משנה אם הוא קפץ או לא, מה שמשנה זה שמה שחשבת זה נכון. אתה צריך לשים שלט האם זה נכון. טוב. אז המוח מתחיל לחקור משהו ואז הוא עובר למקום אחר, זה נכון? למה זה נכון? להילחץ אם שאלת שאלה וקיבלת תשובה שהיא... כי אתה לא מגיע לשום... לא, בהתחלה, אדם שואל שאלה, מנסה לחקור משהו, אתה שואל את עצמך? למה היית... למה אני רוצה ש... בודד. אז המוח מתחיל לרוץ, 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 ואז הוא מתחיל להגיע כי... הייתי ילד קטן בגן, שירו אותי בגן. ואז מה קורה? ואז אתה ממשיך לחקור על זה, ואז פתאום זה מגיע לאיזו הסתעפות אחרת, ואז פתאום אתה נזכר באיזה משהו, ואז פתאום זה קופץ לך, ואז פתאום אתה בכלל מתחיל לחשוב על דבר אחר, והמוח בכלל הלך לכיוונים רחוקים. ואז מה יקרה? אז אתה לא מגיע אף פעם לשום פתרון. לא, רק מה יקרה אם אתה תגיד על זה לא, מגיע לשום מקום, כי אתה מנסה לחקור דבר אחד, והמוח כבר רץ ל-300 מקומות שונים. מה לעשות? אז אתה יכול להגיד, אני אכריח את עצמי לחשוב על הראשון. כן, לא תמיד מצליח. סבבה. אז אני אומר לך, תקשיב, לא משנה איפה המוח שלך רץ. מה שמשנה, שלא משנה איפה המוח הלך. הוא אומר לך, ואז עשו לי ככה. באמת עשו לך ככה? אז המוח יספר איזה סיפור והגיע למקום אחר. באמת זה קרה? באמת זאת האמת? באמת? זה מה שאתה צריך לעשות, זה הכל. רק את זה. לא יקרה שום דבר. הכל יסתדר מעצמו. הכל יסתדר מעצמו. מעצמו הכל יסתדר. כי אתה מפקס את המוח שלך. לא משנה מה אתה חושב, תשאל, האם זה אמת, האם זה אמת, האם זה אמת, האם זה אמת. אם זאת אמת, זאת אמת. אם זאת אמת ואתה תדע את זה, לא יקרה לך כלום. מה שכנראה יקרה, שזה לא אמת, וזה לא אמת, וזה לא אמת, ואז המוח שאתה, ואז אחרי שעה שאתה תתחיל מההתחלה, לשאול, למה רע לי שאני לבד, אז עכשיו המחשבות כבר לא יקפצו לך כי הם לא אמת. אבל זה לא המהות של מה שאמרתי, זה לא באמת האמת. כאילו, זה נכון, שבפועל אם אתה תשאל האם זה אמת, האם זה אמת, האם זה אמת, אז תגיד, אין בה, עכשיו בוא נעשה פוס, בוא נתחיל לשאלה הראשונה. מה הייתה השאלה הראשונה? למה רע לי שאני לבד? בוא נתחיל מההתחלה, פתאום אתה תראה שהמוח פחות מתפזר. למה? כי אתה עשית בלוקים, כן, עובדתית. עשית בלוקים, אם התחלת משהו, ופתאום המוח רץ, זה אמת, כל פעם אתה אמת, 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 אתה חוסם אותו, ואז פעם בא שאתה מתחיל מההתחלה, בא, למה רע לי שאני לבד? מה אכפת לי שאמרה לי לא? מההתחלה, וואלה, עכשיו יש פחות פופ-אפים שקופצים, פחות רעשי רקע. אבל למרות שמה שאני אומר עכשיו זה נכון, אבל זה לא האמת של העצה. האמת של העצה היא שאתה צריך שכל מה שאתה חושב יהיה אמת, ולא לחשוב דבר שהוא לא אמת. לא משנה מה הנושא בכלל. שכל דבר שאתה חושב יהיה אמת. אתה צריך שכל מה שאתה חושב זה אמת, ושלא תחשוב דבר שהוא לא אמת. לא משנה מה, מי, מה, מו, הקשר, לא מעניין בכלל. אתה חושב שיש פה קיר והוא בצבע לבן, אתה בטוח שזה האמת? לא משנה מה אתה חושב בכלל. אם אתה חושב משהו שהוא לא אמת, אנחנו בבעיה. וזה לא משנה מה אתה חושב, זה לא משנה באיזה נושא, גם אם זה נראה לך קשור, לא קשור, כן קשור, לא משנה. אני מסביר עוד פעם, זה לא משנה על מה אתה חושב. זה משנה האם זה אמת או לא אמת. זאת אומרת, שאם אתה יושב ורע לך, אתה אומר, מה רע לי? לא יודע מה רע לי. לא יודע, אין מושג מה רע לי. מה אני אמור לעשות עכשיו? הוא לפתור מה רע לי, אבל לא יודע מה רע לי, מה אני אמור לעשות? אוקיי, מה אתה חושב? אני חושב שעכשיו יש שמש בחוץ. תבדוק אם זה אמת. לא משנה מה אתה חושב בכלל. תבדוק אם זה אמת. רגע,
כן, אני רוצה לשאול שאלה. רגע, מסביר עוד פעם. כי לפעמים בנאדם לא יודע מה הבעיה, הוא אומר אני, אבל לא מבין אבל מה מציק לי, לא יודע מה מציק לי, לא יודע איך לתקוף, לא יודע מה הנחות לעשות שלי, לא יודע. משהו אתה יודע, מה אתה יודע? אתה יודע שאתה פה, מי אמר שאני פה? אולי אני לא פה, לא יודע מה, משהו אתה יודע, תשאל. תתחיל לשאול. עכשיו, מה תשאל קודם? אז באידיאל עדיף שתיקח את הדברים שאתה הכי בטוח בהם ותשאל אותם ראשונים. מי אמר בכלל שיש הבדל? בפועל אתה לא יכול לעשות את זה. נתחיל מהדברים היותר קלים. בוא נראה מה אני חושב שזה נכון וזה לא בטוח נכון. גם דברים שלא מציקים לך, שלא קשורים, שנראה לך אין שום קשר בינם לבין זה שרע לך. כל מחשבה שיש לך בכל נושא שהוא, לא משנה מה הנושא, לא משנה מה המחשבה, תתחיל, תעבור מחשבה מחשבה, תגיד, אני צריך לעשות ניקוי פסח, שום מחשבה שהיא לא אמת, אני לא חושב אותה. לא משנה לי מה בכלל המחשבה, אם היא מפריעה, אם לא משנה. אתה חושב מחשבה, היא אמת או לא אמת? אתה בטוח שהיא אמת, איך אתה יודע? תבדוק, בוא נתחיל לבדוק. לא ממהרים לשום מקום, תתחיל, מחשבה, מחשבה, כל מחשבה שיש לך. מה את רוצה לשאול? בוא נניח שאני שואלת את עצמי למה רע לי אם אני לבד, כשאני לבד או אם אני לבד, אז באמת קופץ לי, שכחו אותי בגן. לא יודעת, בגיל שלוש... אז כאן זה בסדר, הבעיה היא שהמחשבה הבאה כבר תהיה שפתאום נזכרת בגננת, ואז תגיד, רגע, אבל הגננת הזאת אני גם זוכרת שאמרה לי ככה, וזה בכלל השפיע עליה לתואר באוניברסיטה, גם רע לי בכלל באוניברסיטה. אז בכלל כבר הגענו לנושא אחר. נכון. יש מיליון הסתכלות. נכון. אז מה שאני אומר, זה לא משנה לאיפה הגעת, רק תבדקי, זאת אמת? זאת אמת? זה יכול להיות אמת, ויכול להיות גם אמת. יכול להיות ששכחו אותי בגן. כאילו, מה, לא יכול להיות קצת? אני לא יודע, זה לא משנה. אני אמרתי, לא משנה מה, אני לא יודע, זה לא משנה. כי זה לא משנה. מה שמשנה, כי זה לא היה מה שמשנה. מה שמשנה זה שמה שחשבת זה נכון. לא אכפת לי לאיפה המוח שלך ברח. מה שחשוב שלא תחשוב דברים לא נכונים. עכשיו תחשוב מה שאתה רוצה. זה לא באמת משנה בעומק, זה לא באמת משנה אם ברחת, אם המוח שלך ברח, זה לא משנה. מה שמשנה זה שלא תחשוב שום דבר שהוא לא אמת. ואני מסביר עוד פעם, גם אם בנם תקוע ואין לו פתרון, הוא רע לו בדיכאון, הוא בחרדה, הוא בלחץ, מותמה, ואין לו מושג איך לגשת לזה. אין לו מושג. תקשיב, מה שלומך? מה עשית היום בבוקר? אכלת. אוקיי, מה אתה יכול לספר לי שקרה לך היום? היום קרה לי ככה וככה, בוא נבדוק אם זה אמת. אבל איך זה קשור עכשיו? זה לבעיה שלי. קשור. בוא נבדוק אם זה אמת. בוא נתחיל, נבדוק. מה, תספר לי סיפור, מה עשית אתמול? בוא נבדוק אם זה אמת. מה הרגשת זה? מה אתה חושב על ההוא? בוא נבדוק אם זה אמת. לא משנה מה בכלל. בוא תביא משהו שאתה חושב, נבדוק אם זה אמת. לא משנה באיזה, אבל אתה אומר, אבל מה זה קשור? איך זה קשור? קשור. תבדוק אם זה אמת. זה קשור בהרבה מאוד דרכים. אבל זה קשור. זה חייב, מחויב המציאות. בסוף, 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 בן אדם צריך לקחת את כל מה שהוא חושב, מהמחשבה הראשונה עד האחרונה, ולבדוק אם זה אמת. חייב לעבור על הכל. אתה רואה מישהו מת, אתה אומר, הוא מת, אני חי. איך אתה יודע שהוא חי? איך אתה יודע שאתה מת? איך אתה יודע שהוא מת? איך אתה יודע שאתה חי? אתה בטוח שיש הבדל? איך אתה יודע את זה? הכל צריך לבדוק. גם אם אתה חושב שזה לא קשור לשום דבר, תבדוק הכל. אני פה והוא שם. אולי הוא שם ואני פה. זאת המשפט. אולי הוא פה ואני שם. אתה בטוח? זאת אומרת, מה זה משנה? משנה. אתה בטוח בזה. בוא נבדוק. לא משנה מה חשבת בכלל, אתה בטוח בזה. אתה הבנת? בוודאי. מה אתה? בוודאי. לא, לא, נגע. אגיד לך למה גם הבנתי. מה הבנת? אני מפרגן לעצמי. בשבוע האחרון יושב, שבוע וחצי האחרון... אתה יודע מה הולך לקרות הדבר הבא? וחוקר את המחשבות. אתה יודע מה הולך לקרות הדבר הבא? מה הולך לקרות? שמה אתה תשבר ותקשיב, תקשיב, אני לא שווה כלום, אני לא מצליח לחקור כלום. אז אני... אם יש לך ככה, תראה בבוא ככה. אז אני גם ראיתי סרט יפה על מקדונלדס, על הבעלים, על המייסד. וכל הסרט, הדבר שחוזר שם כל הזמן זה שהעניין של התמדה. שאתה ראית שחוזר. שראיתי שחוזר ושהוא מדבר עליו כל הזמן זה התמדה, וזה כאילו הצלחתי להבין את זה באיזשהו מקום. שהכל נחמד, הכל טוב, לפעמים אתה לא תעבוד קשה ותקרע את התחת, כאילו, אז אתה לא תגיע לשום מקום. תכף נדבר על זה, אבל מה הבנת את העצה שלי? בקיצור, קח את כל מה שאתה חושב ותתחיל לשאול מי אמר שזה נכון, באיזה, למה באיזה אתה חושב נושא, שזה נכון, באיזה איך נושא, הגעת למסקנה הזאת, בכל נושא בעולם. אבל איך זה קשור? מה זה? אבל מה זה קשור לבעיות שלך ביום יום? אז אני אסביר לך, הרבה פעמים אתה, אני שם לך... תבדת את השאלה שלי? כן, בוודאי. אז הנה, אז אני אגיד לך מה התשובה. הרבה פעמים אני חושב משהו וזה גורם לי להרגיש רע, ואז שאני שואל את עצמי, רגע, מי אמר שזה קרה? ואני מדייק את זה, אז אני לא מרגיש רע. אתה לא הבנת. אז מי זה קשור? אתה לא הבנת. אז מה לא הבנתי? אני אומר, תיקח גם נושאים שנראה לך שאין שום קשר בינך לבינם. אז קודם כל מה שאמרתי זה נכון.
זה נכון, אבל אני אמרתי, אבל אני אמרתי הצעה אחרת, תיקח כל נושא בעולם, גם נושאים שנראה לך שלא קשור בשום צורה. נכון, הבנתי. יש מדינה שקוראים לסין, אתה מכיר? מכיר. יפה. אבל עדיף לקחת את הנושאים שקשורים אליי. לא, לא, לא. למה לא? יש מדינה שקוראים לסין, אתה מכיר? מכיר. עכשיו, אם יש סין או אין סין, זה משנה לך? לא משנה. אם עכשיו יגידו אין סין, זה שינה לך משהו? לא, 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 אין סין, מה אכפת לך? לא שינה. נכון? אז לכאורה, מה עכשיו אני אחקור אם יש סין או אין סין? מה זה משנה בכלל? מה שאני מסביר, אדוני, אם נתקעת, ברור שעדיף, שברור שעדיף, תתחיל במה שמציק לה. נניח שזה עדיף. אבל בסוף, אתה צריך את כל המחשבות שלך לבדוק. אתה חושב שיש סין? איך אתה יודע שיש סין? אתה אומר, אבל מה קשור אם יש סין אליי? אז אין סין, יש סין. מה שמשנה זה שאתה חשבת שיש מדינת סין ואתה לא בטוח בזה. זה מה שמשנה, זה הפשע. לא משנה מה חשבת בכלל, אתה חושב שיש מדינת סין יותר ממה שאתה באמת בטוח. אתה לא חושב בצורה אמיתית. זה הפשע שלך, כי אם היית אומר, אני לא בטוח שיש סין, אם אני מאמין למה שאמרו לי יש סין, אם היית חושב את זה, לא לך שום בעיה. אבל אם אתה מאמין שיש סין, בלי שאתה בטוח שיש סין, אתה היית שם, אולי השמידו אותה, גם אם היית, אולי השמידו אותה אתמול, אולי איך שיצאת היא נעלמה, אולי איזה חוצנים שמו, איך שיצאת היא נעלמה, אתה בטוח, איך אתה יודע? מספיק שאתה חושב שמשהו נכון והוא לא נכון, לא משנה באיזה נושא, באיזה, לא משנה מה אנחנו בבעיה. תבדוק כל מחשבה שיש לך.